ולא במקרה. אז איציק, אני לא יודע, אתה הופעת כבר בפני? לא, לא השנה ולא ביום. לא נורא. אבל לא נורא. לא נורא. לא נורא, כן. לא נורא. לא נורא, לא נורא. תגיד, איציק, איך אתה מתרגל למפורסמות שלך? אני חושב שזה בעצם נעשה שלא מדעת, ובהחלט... שאתה את הדופק שלו. בוודאי. ומה שכאן חשוב זה בעצם שהציבור נתן את הדעת על דבר שנעשה במשך עוול שנעשה לו במשך מילה אחת, מה אתה עושה בחייך שמחוץ לשורות המורדים? אני עובד בחברת ביטוח. בחברת ביטוח. חברת ביטוח? קצת מפתיע, לא? למה? חברות ביטוח גם כן יש להם כל מיני עניינים. אני עדיין לא מנהל אותה. כן, תגיד, איך העניין איתו היום? בעצם בשיחה עם, אני נמצא הרבה ברשת, אני רואה גם עמיתים לעבודה שאני משוחח איתם, ואני רואה בעצם כאב שהוא שווה להמון, להרבה, הרבה אנשים מעם ישראל. ובעצם אין להם לאן לנקז את זה. ואמרתי, אני בא מהמגזר החרדי, ואני יודע שם איך עולה חרם, איך עושים חרם. אמרתי, בוא, נעשה את זה במגזר הכללי. אין שום סיבה שאנחנו נצא פריירים בישראל. ולנקז את כולם. במגזר החרדי זה קל, כי יש רב, הרב אומר, עושים. אז יש רב, הרב פייסבוק. הרב פייסבוק. אז מה, הפצת את זה? באיזה מהירות זה התפשט? מה מהירות הגל, הצונמי הזה? בעניין של מאז שזה, תוך 48 שעות מאז שזה יצא, זה כבר קפץ. בצורה משמעותית של אלפים שהצטרפו מדי יום. באמת? ותוך כמה זמן זה ניכר ברשתות השיווק? ברשתות השיווק, באותו יום שזה פורסם, רשת רמי לוי הודיעה שהיא מורידה את המחירים. כן. ואישית רמי לוי אמר לי, אולי שלא לציטוט, אבל אני אומר את זה שאני די נאיבי. אמר לי, אתה יודע כמה קוטג'ים נמכרים ביום, ואני שמח שהצלחנו... אתה ודאי ראית את עיתונאי הבוקר. הם רואים בזה לא איזה אינצידנט, לא איזה מקרה, אלא ראשיתה של מהפכה חברתית. אני לא כל כך משוכנע בזה, אבל כל העיתונים הגדולים, זה מה שהם כתבו. פה מתחיל איזה מערכת יחסים חדשה בין הקמעונאים או בין הספקים לבין הלקוחות. נכון, ובהחלט יש לנו הרבה בעצם לאן ללכת, כי יש לנו מחירים, כמו שאתם יודעים, מחירי הפירות והירקות, מחירי ספרי הלימוד לילדים. כל שנה, שנה וחצי מורים מוצאים ספר חדש כדי שהילד מכיתה ג' לא יוכל להעביר את זה לילד מכיתה ב'. יש איזשהו משהו בישראל, בעם, כאילו, בוא נעלה את המחיר והם יקנו, הם פריירים. בוא שנייה אחת, קודם כל לגבי הקוטג' זה 5.90 שקלים, זה מספק אתכם? 5 שקלים זה המחיר שקבענו, 5 שקלים. לפי מה קבעתם 5 שקלים? הסתכלנו בעצם על מחירים של גבינות שנעשות בישראל, בעולם, והתייעצנו גם עם כלכלנים, והם שהתנדבו בעצם למאבק הזה, והם אישית אמרו לי, וגם רשת, בעל רשת כימונאות מאוד גדולה אמר לי, 5 שקלים זה רף שאנחנו יכולים לעמוד בו, ותודה לך על זה שנתת את המחיר הזה, כי זה באמת משהו שאנחנו יכולים לעמוד בו. וזה לא היה משהו מהשליפה מהמותן, כי 5 שקלים זה עדיין יקר לעומת גבינה לבנה, למשל, שנמכרת... אז מה, אבל מה אתה שואל? רגע, איפה? לעומת גבינה לבנה שנמכרת בצרפת, נמכרת בגרמניה, נמכרת בארצות הברית, ולפעמים מוצר של מדינת ישראל שמוטס או נוסע למוסע לארצות הברית, נמכר שמה במחיר יותר זול. אז מה תעשו? אתם תמשיכו את החרם על הקוטג'? אנחנו עדיין, החברים פשוט שהתייעצנו איתם בפייסבוק, שהם אלה שהכוח שמאחור, הם לא רוצים לקנות את הקוטג' כרגע ב-105 שקלים, והם גם שואלים שאלה מאוד פשוטה ונכונה. הורדתם את זה ל-5.90 שקלים, נגיד ונניח שאנחנו כן רוצים לקנות, עד מתי ההתחייבות שתהיה ב-5.90 שקלים? מה? שהמחאה תידח, תעלו את זה בחזרה? ולמה, השאלה השנייה, למה הגבינה הלבנה נשארה על 7.5 שקלים עם עלות הייצור שלה אותו דבר? אוקיי, אז מה החרם הבא? כמו שאמרתי, אנחנו כרגע בודקים דברים, אנחנו לא רוצים לשלוף את זה סתם, כי אנחנו מחפשים מוצרים שהציבור מצד אחד יהיה לו קל להתמודד ולא לא לרכוש אותם. אני לא אתן חרם על לחם שאי אפשר להתמודד איתו. למשל, ענבים. ענבים, המחיר שלהם כרגע הוא 19 שקלים לקילוגרם. מחיר שערורייתי, בזמן שהחקלאי מקבל בין 2 ל-3 שקלים. אין שום סיבה שפער התיווך כאן יהיה עצום כל כך. כן. אני לא יודע באמת איך אתם מחשבים את זה. זה באמת נשמע פער תיווך היום ונורא. אבל אני לא יודע כמה באמת עולה לשנע את הענבים, לקטוף אותם, לשנע אותם לבתי הקירור, לחלק אותם לסופרמרקטים, לשלם שכר לזבניות. איך אתה יודע לעשות את החישוב הזה? אני לא יודע. אז אני אומר, בואו נחכה.
בואו נחכה, לא נקנה שבוע-שבועיים, ואז נראה את ההיצע והביקוש, זה הדבר שאני מכיר. זה רעיון מצוין. זה הדבר שאני מכיר, לא נקנה, נראה, ואם הם מורידים את המחיר, סימן שיש לו בעיה, זה לא כל כך פשוט להגיד היצע וביקוש, כי למשל נניח ש... אני רק רוצה להציג אותך, דן, כי אתה מומחה למה שנקרא תורת המשחקים, והספרים שלך עוסקים בזה. תורת המשחקים זה תורה שעוסקת במתמטיקה או ביחסי כוח, או במשחק, כמו שקוראים לזה אצלכם, בין יריבים רציונליים. כן. או בין בעלי אינטרסים רציונליים. וההנחה היא שאפשר גם לתרגם את חוקי תורת המשחקים גם ל... או בעיקר בעצם, כן. ליריבויות כאלה בשוק. כן, אז אני באמת מסתכל יותר על דברים לא רציונליים מאשר רציונליים, אבל תורת המשחקים מתחילה במין מאבק כזה בינך ובין הקהל שעוקב אחריך ובין חברות יצרניות, נניח תנובה. והשאלה באמת איך המאבק הזה ייראה. בתור התחלה אני חושב שתנובה כן יכולה להגיד משהו כמו שהם יכולים להוריד את המחיר, אבל מי שיסבלו מזה זה החקלאים. והם יורידו את המשכורות של האנשים שעובדים בתנובה ולא מרוויחים הרבה כסף. זאת אומרת, לך יש איזשהו רעיון של חוסר צדק שאיפשהו בא, שאתה חושב שתנובה לוקחים יותר מדי כסף, אבל אתה לא רוצה לפגוע בחקלאים, אתה לא רוצה לפגוע בעובדי, אתה לא רוצה לפגוע באנשים ששמים את הקוטג' על המדף. אם יותר. גרף המחירים שלהם לא היה עולה בשנים האחרונות, והיינו אומרים, כמו שזה נשאר לפני 3 שנים, היינו משאירים את זה אותו דבר, אז במילא הייתי אומר שאתה צודק. קרו הרבה דברים. במקום שתכניסו את הרווחים לכיס שלכם, תיתנו אותם באמת לאנשים שצריכים, שאלו העובדים שאנחנו מדברים עליהם. אבל למשל, שמדינת ישראל שינתה את חוק הפנסיה, ברור שעלה העלות להריץ חברה פתאום. פתאום יש, צריכים לשלם יותר לאנשים. השאלה, אני חושב שהשאלה פה היא, לא ששאלה כל כך של היצע וביקוש, שאלה של היצע וביקוש זה באמת שאלה רציונלית של מה שווה להם למכור. לך יש כעס, אתה חושב שזה משהו פה לא מוסרית, לא נכון. ואם הם מורידים לך את המחיר של הקוטג', אתה תראה, בוא נגיד לך, בעניין של היצע וביקוש אין פה עניין מוסרי. הם יחליטו להגיד לך, תשמע, אתה לא רוצה, אל תקנה. אתה תקנה בפחות, יש דמוקרטיה. אנשים שקונים ביותר, זה יצא וביקוש. אותך זה מעצבן, זה לא יצא וביקוש. אתה לא אומר, לא שווה לי קוטג' ב-5.90, זה הרי ביקוש. אתה אומר, יש פה משהו שמוסרית לא מתאים לי. אז אתה עכשיו פותח בעניין מוסרי, ועכשיו השאלה זה איך הם ילחמו בך. אז אני רוצה לשאול אותך, פרופסור אריאלי, כן. הגברת זהבית כהן מתנובה, היא התגובה הראשונה שלה הייתה, אנחנו לא נוריד מחירים. כן. ואחר כך, כיוון שהחרם התפשט וגדל, וכנראה היו גם מהבעלים טלפונים, היא החליטה בכל זאת להוריד מחירים. כן. אם אתה כמומחה לנושא הזה, מה אתה מייעץ לה? להוריד מחירים? משום שאתה מוריד מחירים, זה פתח עכשיו... לעוד דברים, בדיוק. לעוד דברים. אז השאלה... ולהיכנע לטרור, מה שנקרא. בדיוק. אז השאלה זה מה היא חושבת שאתם תעשו. אז אני חושב שבהתחלה היא אמרה לא, כי היא אמרה שהיא לא מניחה שאתם תמשיכו בעניין הזה. יש מה שנקרא משחק צ'יקן. אתה נוסע עם מכונית מול מישהו אחר, והשאלה היא מי יזוז, כן. מי האחרון שיזוז. ואתה יודע מה הדרך לנצח במשחק הזה? לשבור את ההגה שלך, ולהראות לבן אדם השני ששברת את ההגה. אם זה מה שעשית, ברור שהבן אדם השני יסתק, הוא יודע שאתה לא יכול לשנות את הדעה. זה בעצם מה שהיא עשתה. אמרה, אני לא משנה את הדעה שלי, אתם תתקפלו. ואז שלא התקפלתם, היא החזירה את ההגה, ואמרה, אוקיי, אני אזוז. ועכשיו השאלה... מה אתה מייעץ לה? היית מייעץ לה באמת להוריד, אחרי שהיא אמרה שהיא לא תוריד? אחרי שהיא אמרה שהיא לא תוריד, אני לא חושב שהיא הייתה צריכה להוריד, כי עכשיו היא באמת התחילה במשחק הצ'יקן, היא אמרה שהיא לא מורידה, היא חזרה ממנה, ועכשיו לא ברור מהי העמדה שלה ומה היא תחזור ממנה. אני הייתי מציע לה אסטרטגיה אחרת, היא בנבוכה. הייתי אומר, אנחנו, כיוון שיצוא הקוטג' במחירים שטובעים מאיתנו איננו כדאי, אנחנו מפסיקים את ייצור הקוטג'. כן, למשל, זה לשחק צ'יקן לגמרי, זה אומר, אני לא מסוגל ככה. אם באמת, אם היא כנה, אם היא לא יכולה באמת, כן. אז יהיו הרבה חברות שיקפצו על השוק הזה, ושטראוס וטרה למשל, אני חושב שהם יעשו את המהלך הכי גאוני, שהם יורידו את המחירים, ואני לא מבין באמת עד היום למה הם לא עשו את זה. הרי בנסטלה חתכה נתח שוק מאוד גדול משטראוס, משטראוס מהגלידות שלה, בגלל שהיא הורידה את המחירים. ברגע שיהיה לך נתח שוק גדול, תיכנס, הרי תנובה שולטת בשוק הזה. למה שהם לא ייכנסו לשוק הזה, יורידו את המחירים, ואנחנו נקנה. רגע, אבל יש תחרות גם עכשיו. זאת אומרת, המחירים, התיאוריה של התחרות
במחירים היא שהמחירים יורדים עד שאי אפשר להוריד אותם יותר. יש גם עכשיו תחרות קשה, ואף אחד לא חותך. אבל הנה עד עכשיו זה היה... עובדה ששתי החברות האחרות התיישרו אותו מחיר. בוודאי. שזה גם דבר שאולי כדאי לחקור. אז למה הם לא ניסו את ההסתבדות הזאת? למה הם לא ניסו? למה הם לא הורידו עוד קצת? אני צריך שהם ישלמו... למה טרה לא הורידה בעוד חצי שקל? אנחנו צריכים שהם ישלמו לנו כדי שנהיה אצלהם כזה דבר, אבל אני חושב שהחברות ניהול משברים שלהם קצת לא... תגיד, אבל אם תכריזו למשל, כמו שאתה אומר, על חרם על הענבים, הרי בראש ובראשונה זה יפגע בחקלאים. כי ענבים זה לא כמו הקוטג' שאתה מייצר, יש לך חלב בדוודים, ואתה יכול לדחות את זה ולעשות. ענבים זה היום הם צריכים לצאת למדף, הם לא יכולים להישאר. אתם מוכנים לפגוע בחקלאים? חלילה, אנחנו לא מוכנים לפגוע בחקלאים, אבל קודם כל אנחנו לא מוכנים לפגוע בשבעה מיליון אזרחים, שהם נשקים ונחלבים מדי יום, ולא רק בפירות והירקות. אני מניח נכון, אתה מניח שפער המחירים המופרז הזה זורם כולו לכיסי בעלי החברות הקמעונאיות, כך אני מניח, לא? או היצרנים, תנובה. מישהו בגלגל הזה עושה עלינו הון. יותר מדי. יותר מדי אנשים עושים עלינו הון, והם התרגלו שאנחנו עוצמים את העיניים, כי אנחנו לא יודעים משהו אחר. והנה, נפתחו העיניים, אני לא חושב שהוא אמר על העגל. אז מה עם ביטוח? בוא נדבר רגע על ביטוח. כמה מרוויחות חברות הביטוח על אנשים? אני לא עובד בתחום הזה של הרווחים. עוד דבר מעניין, המאבק שלך זה מאוד, אני מאוד מעריך את זה, אבל אפשר לחשוב על דברים אחרים. מחירי הדירות, מחירי ביטוח, ביטוח רפואי, יש המון דברים לריב עליהם, ודברים שבכלכלה היו משפיעים הרבה יותר מאשר אם הקוטג' הוא עוד, נניח, היית מוריד את זה בשני שקלים, כמה היית חוסך למשפחה בחודש יחסית אם היית משנה את... המאבק הזה לא הצליח בגלל שהוא התמקד בקוטג'. המאבק הזה הצליח חד משמעית, כי אנחנו מדברים כאן על יוקר המחיה, ולכן הציבור מרגיש כרגע שזרו בעיניו חול. כי השני שקלים האלה באמת לא יעזרו לרוב המשפחות. הם יעזרו להשאיר את הקופה של החברות הללו, אבל המשפחות כרגע הצטרפו למאבק הזה, כי יוקר המחיה הוא עבר כל גבול. אני חייב לסיים פה את השיחה המרתקת הזאת. תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם. דוקטור עמרי ניר, מומחה ללבנון מהאוניברסיטה העברית, תודה רבה לך. אם כן, שליחים של בית הדין הבינלאומי המיוחד לעניין חקירת רצח רפיק אל-חרירי,